מורד באיזבל ובאחיו. אחיו ואיזבל חיים באיום ובפחד. בינתיים אליהו מחזיר את כל העם בתשובה, הבצורת עדיין לא נגמרה. ואחיו ואיזבל מטילים גזרות והורגים אנשים אשר עושים דברים שלא נראים להם לעין. אליהו מתפלל לאדוני ואומר לו שיהרוג את אחיו ואיזבל. בינתיים איזבל ואחיו עדיין חיים כמלך ומלכה רגילים, עד שהעם החליט למרוד בהם ולהאמין באלוהים. אלוהים מסיים להם את הבצורת, ואחיו ואיזבל בורחים לערי אפרים. שם הם גרים באיום ובפחד שיבואו חיילי ישראל להרוג אותם. אליהו מוכרז כמלך, ובינתיים הבצורת נגמרה, ועם ישראל מאמין באדוני. איזבל ואחיו נהרגו, חיילים חזרו הביתה. אליהו ממשיך למלוך, והשושלת שלו ממשיכה. תודה רבה.